יניב חברון, שהוא כלכלן וסטרטג ראשי אלומות, יאיר את עינינו, שלום יניב. אהלן, חג שמח. חג שמח גם לך, אז חג שמח לגוגל, או שהיא יכולה להתמודד עם זה? 1.7 מיליארד דולר זה חג שמח מאוד לגוגל. בטח, זה מבחינת גוגל בגדול, זה כלום כסף. זה גם לא מה שמדאיג את המשקיעים, בטח לא אחד. וצריך לזכור, שנה שעברה הם קיבלו קנס של 5 מיליארד דולר, ב-2017 הם קיבלו 2.7 מיליארד דולר, בתהליך שהתחיל איפשהו ב-2014. אז בעצם האיחוד האירופאי אמר פעם ראשונה, הגיע הזמן להגביל את הכוח של גוגל. עכשיו, אבל העניין הוא שמבחינת הכסף זה לא כסף. הבשורה היא משהו אחר, וזה לא. זהו, אני רוצה לשאול אותך. אתה אומר, שנה שעברה נתנו 5 מיליארד, ועכשיו 1.7 מיליארד. אם זה היה מזיז להם באמת, זה לא... היו מפסיקים מזה, אבל... זה לא מעניין, יש משקיעים שצוחקים על זה, אומרים, אוקיי, היה חסר באיחוד קצת כסף, אז אמרו, בוא נטיל קלאס על גוגל, אבל בגדול הבעיה האמיתית היא, שאנחנו מדברים פה על מונופולים ענקיים, אנחנו מדברים על גוגל, ואנחנו מדברים פה על פייסבוק, ואנחנו מדברים פה על אפל, ואנחנו מדברים פה על אמזון, שבגדול מנצלים את הכוח שלהם בהרבה מאוד מקומות, אם זה לחסום מתחרים, אם זה שימוש בנתונים כדי למכור לנו יותר, וזה בעצם הבעיה של הרגולטור, וזה מה שמאיים באמת על החברות האלה. הכנס הוא רק כנס, וברגע שמטילים עליהם את הכנס, באותו רגע הם יגידו, אנחנו משפרים וכו', כי מה שבאמת מפחיד אותם, זה שלא יטילו עליהם מגבלות רגולטוריות. הרי ראינו רק לפני סדר גודל של 6 או 7 חודשים, את המלחמה כנגד פייסבוק, וראינו מה זה עשה למניה. ובעצם המלחמה, החשש האמיתי של המשקיעים בנקודה הזאת, זה שרגולטורית ינטרלו את פייסבוק ולהשתמש. ויש חשש כזה כי עובדה שלא עושים את זה, עובדה שכל הזמן מטילים כנסות, מקסימום אומרים לגוגל, תפרסמו מנועי חיפוש אחרים, כאילו מי שיכול להגיע בכלל על גוגל, אף אחד לא עושה שום דבר. קודם כל, אני מסכים איתך לגמרי, יש פה איזה בעיה מאוד מאוד קשה. אפילו שפייסבוק לדוגמה חטפה על זה הרבה, אנחנו רואים שבינתיים אמזון לא באמת ניזוקה מהסיפור הזה, וגם לא גוגל. העניין הוא של, השאלה זה מי הראשון שירים את השרביט? ויגיד, אוקיי, אני יוצא למלחמת חורמה במונופולים האלה. הרי כבר ראינו גם את הרגולטורים בארצות הברית, הייתה שם סנטורית שאמרה, הגיע הזמן לפרק בעצם את המונופולים האלה. זאת אומרת, הם נכנסים למקום שהוא מאוד מאוד קשה מבחינתם, מהצד השני צריך לזכור, אני לא בטוח שהרגולטור יודע איך להתמודד איתם, כי אם מישהו באמת חושב שאותנו האזרחים, ובאמת אני אומר, מעניין אותנו כל כך החופש שלנו מבחינת הפרטיות, אז למה אנחנו מפרסמים הכל בחוץ? ויותר מזה אני אגיד, שאתה מסתכל על העתיד קדימה, אנחנו רוצים שהמכונות ילמדו אותנו, אנחנו רוצים שהם יספקו לנו את השירותים הכי טובים ועבורנו. אלה כן זה האיראנים שפורצים לנו סלולרי, אבל כל השאר כן. זאת אומרת, גוגל ימשיכו לעשות מה שהם עושים, אני חייב להגיד שאני לא, אם אתה שואל אותי מבחינת כלכלה, איך שאני רואה את החיים, אני חושב שבגדול, אני חושב שהמכונות יצטרכו להמשיך ללמוד אותנו וכן להשתמש בנתונים שלנו, אבל אתה שואל אותי מבחינת משקיע, אני מאוד חושש ליום שבו הרגולטורים יתפסו יד קצת יותר קשה כנגד אותם חברות. בפעם הראשונה שזה יצא על פייסבוק, אז הבנתי שהמניה שם הולך לחטוף, וגם כתבתי על זה לא מעט. אני נורא חושש ממה שיקרה בעשור הקרוב. יכול מאוד להיות שמה שקרה לפייסבוק יקרה לגוגל? כן, אני חושב שגם המשקיעים די רואים את זה. אם תסתכלו בגדול על החברות שנקראות, מה שנקרא, חברות הפנג, עם הצמיחה המטורפת ב4-5 שנים האחרונות, אתם רואים שהמשקיעים היום נורא נורא חוששים מהם. אחד, שלא יצליחו לשחזר את הצמיחה, אבל שתיים בעיקר, זה עניין של רגולציה. מעניין מאוד. יניב, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה, גם על ההמלצה הזאת.